היי, אני מרי, ואנחנו באתר מפתח התקציב, והפעם נעשה תרגיל מעשי. בואו נבדוק כמה כסף הולך לתנועות נוער, ואילו תנועות נוער מקבלות אותו. אז אנחנו נקליד בשדה החיפוש תנועות נוער. ויש לנו כאן תקנה תקציבית, אנחנו רואים ש... השנה 2016, כלומר זו תקנה עדכנית, ואנחנו רואים גם את המספר שלה מצד שמאל, תמיכה בתנועת נוער, נבחר אותה. אנחנו רואים שהתקנה הזאת היא תקנה של משרד החינוך, תחת תוכניות חינוכיות משלימות וחינוך בלתי פורמלי. עכשיו אם נגלול למטה, נוכל לראות כאן כל מיני טאבים, ויש לנו כאן טאב שאומר תמיכות בתקנה זו, כלומר, לאן הכסף בפועל יוצא מתוך התקנה? מי מקבל את הכסף? נלחץ על התמיכות ואנחנו רואים רשימה של תנועות נוער שונות שקיבלו כסף בשנים שונות. בואו נרד ונראה את כל התנועות ואת כל השנים ונבחר למשל במחנות העולים. אז אנחנו נמצאים בעמוד המחנות העולים ואנחנו יכולים לראות את כל התמיכות שהתנועה הזאת קיבלה ממשרדי הממשלה, ממשרד החינוך ומשרד הרווחה. אלה הן השנים. אז אנחנו רואים שכיום היא מקבלת רק ממשרד החינוך. בואו נראה את 2016. מקבלת כמעט שני מיליון שקלים בשנה. ואנחנו יכולים לראות שזה יוצא משלוש תקנות שונות. תמיכה בתנועות נוער, הפעלת קבוצות מחנכים, מתנדבים לשנת שירות, ואז אם נלחץ על מתנדבים לשנת שירות, נוכל לראות אילו תנועות נוער נוספות מקבלות כספים מהתקנה הזאת. אילו תנועות נוער נוספות מפעילות מתנדבים לשנת שירות ומתוקצבות על ידי המדינה. אז אנחנו שוב... בעמוד הזה של משרד החינוך, תוכניות חינוכיות משלמות, חינוך בלתי פורמלי, מתנדבים לשנת שירות. זוהי תקנה תקציבית, כאן המספר שלה. בסך הכל יש כאן 46 מיליון שקלים, קצת יותר מזה, 46 מיליון שקלים, שהולכים לתנד... לתמיכה במתנדבים לשנת שירות. בואו נלחץ על תמיכות בתקנה זו, ונראה עוד תנועות נוער וארגונים נוספים שמקבלים כספים מכאן על ידי המדינה. אז אנחנו רואים החברה להגנת הטבע מפעילה מתנדבים לשנת שירות, הסתדרות הנוער העובד, מרכז מעשה ועוד ארגונים, חלקם תנועות נוער, חלקם עמותות, חלקם ארגונים אחרים. אנחנו יכולים לראות כאן למעלה שיש גם התקשרויות. בתקנה הזו אין התקשרויות, כלומר המדינה לא מתקשרת בחוזים תמורת... אספקת שירותים, אלא רק מעניקה תמיכות מתוך הסכום, המוק... הסכום המוקצב הזה. אז למשל נבחר בחברה הגנת הטבע, ואנחנו יכולים לראות בדף של החברה הגנת הטבע, ששוב, יש כאן רכש, יש כאן הודעות בתור מכרז, יש כאן תמיכות, אז אנחנו יכולים לראות, לפי שנים היא מקבלת כספים ממשרדים שונים, משרד התקשורת, משרד התחבורה, והיא גם ביצעה התקשרויות, אז למשל התקשרויות בפטור ממכרז, משרד החינוך, בואו נראה מה זה אומר. נבחר כאן למשל המשך פרויקט 50 אתרים, שימור אתרים היסטוריים. תמורתו הגנת, החברה הגנת הטבע קיבלה כמעט מיליון וחצי שקלים. מה זה אומר? שהיא מבצעת איזשהו פרויקט ומקבלת עבורו תשלום, ויש לה למעשה חוזה עם המדינה. והיא מספקת למדינה שירות. אז היא, הנה, אנחנו רואים שהיא מקבלת גם היא, כספים באמצעות התקשרויות וגם כספים באמצעות תמיכות. היא, זוהי דוגמה, וראינו איך אפשר להשתמש בחיפוש. להתראות בסרטון הבא.